זה גם פתיח. יאללה, בנות, התחלנו. הנה, לא, רגע, שנייה. בפתח לקפל קרבנים, כולן להרים את הידיים, אווירה בשמיים, התוועדות כל יומיים. אין אחת שלא מגיע, חברותה לך מציע, איך היא מתפלפלת, לאורות ודניה היא סוגדת, בשיעור זורגת לאיתה ושוקרת, ללב נכנס איתה צ'ילת, רוצה ללמוד תורה בשבוע חזרה, איזו אווירה. בור טיפש עם הארץ. הבית מדרש הכי יפה בכל העיר, וואלה לא קלה דרכנו, לא שווה את המחיר. גרג וראשון, בטח היא כמה שירת הלשון, פסטש הוא שואל כי היא לא מבינה, איזה חבל, לא מבינה שהיא חלק אלוקה ממעל. תגידי אמן, שתתחי בזימון, עלייה לשיעור, נחשבת אימון, בין אישית רק מחפשת מזון, אמרו השתדלות ביטחון, קידה שבוע נדיר, לא בא לי לישון, לומדת תורה, סביב השרון, חנה ולירז, יהיה מטורף, מחזור קפה, יצאתם פורף, ללב נכנס, איתה צ'ילת, רוצה ללמוד תורה, בשבוע חזרה, באיזו אווירה, ללב נכנס, איתה צ'ילת, רוצה ללמוד תורה, בשבוע חזרה, איזו אווירה. אין אחת שלא מגיע, חברותה לך מציע, איך היא מתפלפלת, לאורות ודניה היא סוגדת, בשיעור סורגת לאיתה ושוקלת.